ששון מעשן סיגריה בבית ספר, למה הוא עצוב? אלינור שומעת זוהר בבית כנסת ומתחילה לעוף, ושלום מסוכסך עם חצי מהעדר, רוצה לריב עם מעלה. רוקי התחזק עבר לגור בבני ברק, באושר עד שנעלם. וזה גן חיות, רק אומר אדם, אנחנו דור אחרון, שניה מסוף העולם. אני זוכרת ששלמה המלך אמר, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, והחיים שלי תותים יותר מחנם. אני שורף את הכל, אני עושה בלגן.